טוב, מה קורה חברים? היום סרטון חדש עכשיו. היום אני משחק ברובלוקס במשחק כדורגל כזה שאני צריך לראות ישר, ואז אני מרוויח כסף. בהתחלה אני נורבה, אבל אם אני אשחק הרבה אז אני אהיה פרו, אני אהיה ממש טוב, אני יוכל לעבוד מהירח עד בינתיים אני ממש גרוע. תצפו עד הסוף ותשימו סאב ולייק, תפעילו את הפעמון, תשתפו לחברים, תעשו תגובה, וגם תגידו לחברים שירשמו לערוץ וגם ישימו לייק ותגובה. אם עשיתם את זה אני אוהב אתכם. סתם, אני אוהב אתכם גם ככה. אבל תקשיבו, אם זה נרשם אליי, אז אני נרשם עליו בחזרה, כדי לכם להירשם. טוב, עכשיו אני קצת יותר טוב במשחק. יש פה כפוסה. אז אני חושב שיש כמה שמכירים, שיש פה אנשים צופים שמכירים את המשחק הזה. אז זה משחק שאני די אוהב, זה משחק סבבה, זה פשוט כדורגל כזה. אז בוא נמשיך לשחק בסוף. רגע, אני יכול לקנות פה את המנם החדש. צפו עד הסוף שהולך להיות מעניין. אומייגאד. טוב, אני אעשה כאן. אקס. יש פה כפול 2. חייב את זה, חייב. יופי. טוב, אני רחוק. כפול 2. אני אהיה יותר רחוק. וואו. וואו. אני טוב. טוב, אני אקנה את זה. קניתי את זה בגלל שאני יכול לקנות פה פטים, אבל גם שקונים עולמים אז נפתח פטים חדשים, כי בפטים האלה זה סימן שאלה, כל זה, כי לא הייתי בעולמים האחרים. אז בואו נראה מה יצא לי. 7%. תמיד יש מזל במשחק הזה. אז קיבלתי את זה, אומייגאד. אבל אני לא כזה מופתע, כי תמיד יש הרבה מזל במשחק הזה. למה שיש? פשוט תמיד יוצא לי את הכי טוב. זה מטורף. למה אני ככה פתאום? שנייה, אני אשכח את זה. רגע, אני אסתכל
טוב. אם אתם רוצים שאני... רגע, תכתבו בתגובות באיזה משחק הייתם רוצים שאני אשחק. אתם אף פעם לא רושמים תגובות, עכשיו התגובות עובדות בסרטונים הארוכים, כי סיכמתי את התגובות שיעבדו. אז תכתבו בתגובות באיזה משחק ברובלוקס הייתם רוצים שאני אשחק. בבקשה, אני מתחנן. אם מישהו כותב את זה, אז אני נרשם אליו. אז כדאי לכם. וגם תרשמו לערוץ. אני עושה פשוט הרבה. אוקיי. סיימתי. עכשיו הגעתי לאזור שקונים בו אנשים. האנשים האלה משחקים לנו וגם אנחנו צריכים לשחק. אז אני יכול לשים לה איזה כדור שאני רוצה, אבל אין לי הרבה כדורים, זה רק 2. אז שנייה, אני אלך לשם ויקנה פה עולמים. זה לא. שנייה. אני יודעת שזה לא יחד. וגם פה. אני אלך לכאן. אוקיי, חברים, תשימו סאב, זה חשוב, ותפעילו את הפעמון, בבקשה. קיבלתי 25,000 כאלה. טוב, בפטים הטובים אין הרבה מזל. אומייגאד! יואו! מה קיבלתי? מה קיבלתי עכשיו? מה קיבלתי? קיבלתי את 4%. אני רוצה להרוויח כסף כדי לקנות עוד פט, אוקיי. כדי להיסס איתי. טוב, תראה משהו טוב. יו, קיבלתי רר. טוב, אני אביא את זה. לא. טוב, אני סתם סיב את זה. טוב, אני סתם סיב את זה וזהו. אוקיי. שנייה, אני יכול לשחק רגע. כן, רק את זה. אוקיי, יש פה
אוי. אוקיי. סבבה צריך. תודה. וואו, איזה גבוה, מטורף. יואו. מיליון? יואו, מיליון זה הרבה. או כפול 2, לא, תלך כפול 2. לא, חכה, יס. איזה מטורף. אני יודע שאני יכול לעשות ריברט. אני פשוט רוצה לקנות פטים. וואו, זה די טוב, זה אפיק. טוב, תן לי משהו את הדבר. טוב. תן לי עוד פעם. יואו, איך צרחתי כמו מסוגל. אחי, מה קיבלתי? רגע. זה יופי. אחי, קיבלתי פחות מ1%. זה 0.94%. לפטים הטובים אין הרבה מזל, רק לפטים הקבועים, למשל זה איך קיבלתי את הדבר הביצה. וואו. סיגאון. וואו. טוב, אני אשחק כאן. וואי, עכשיו זה יעשה לי הרבה. טוב, איתי כאן. יופי. סבי. שנייה. זה לא מגיע עד הסוף איפה שהיא זורקת. טוב, שנייה. אז לא תהי כאן. תהי... פרסה? לא יכולה. לא כאן. בואי תהי כן. טוב, תהי כאן. מה קרה? טוב, בואי כאן. תודה, סוף. טוב, הכל בסדר. אני יכול לעשות ריבר. יס. ריבר. יואו, לא עשה לי. טוב. עכשיו יש לי מיליון כסף. סתם, אני מיליון באמת. יש לי הרבה כסף. נקנה פה משהו.
זה נותן? למה אני יכול לקנות? סופר מוזר. עכשיו יש יפה. אני אקנה גם פה. גם פה אני אקנה. טוב. יופי. 2 מיליון. יופי. טוב, שנייה. איפה אני? לעולם השלישי, שם פה במדבר. רגע, לא אמור להיות כאן. מה זה עושה? אוי, זה נראה לי למכור את זה? לא, אני לא עושה. אני מפחד. לא, זה לא מוכר. נו. זה מסדרג את זה? לא הבנתי. סתם בזבזתי 20,000. לא נראה לי, אבל לא הבנתי מה זה עושה. כן, יס. נו. בא לי את 0.0 נגביז. אוקיי. הוא עשינו אותו והוא גרוע. הוא הכי גרוע. נכון. טוב, אתה תהיה עם זה. טוב. טוב, עכשיו אני ראיתי את כל הכסף שלי וזהו. טוב. עכשיו אני אלך לעולם החמישי, שזה פה בעולם 4, אז שזה אומר 4. וואי, איזה גבוה. וואו. יכול לקנות. טוב. שם זה הירח. יואו. שם זה הירח. שם. וואי. אולי נגיע לשם. רגע. נו באמת, זה לא מגיע. טוב. כן, אני יכול לעשות. יס. כמה ריבית הבא? 46 מיליון? אוקיי.
אני ממשיך. וואו. יופי. אוקיי. וואו. יו, באתי. רגע, אני יכול לקנות פה. כמה זה עולה? 1.5 מיליון. מה, זה כזה יקר. אוי. אולי זה עדיין יכול להגיע? יואו, זה פה. אומייגאד. וואו, כמה כסף. עולם 5, אני מגיע גם אליך. עשיתי. טוב, אם הגעתי לכאן אני... זה הריברטים? אוקיי. טוב. אוקיי, אני אהיה חללית. מה, יואו. יופי. עכשיו. יופי. עכשיו אני יכול לקנות את העולם של הירח. יס! נייס. אני בירח. יואו. תראה, זה לא ירח. זה כמו ירח. אומייגאד, כזה קרוב. טוב. ביי חברים, ביי.